היי, מה שלומכם? שמי ענת אשת גלזר, אני רואת חשבון ויועצת עסקית במקצוע ובקריירה שלי, ואני חוקרת את נושא הכסף כבר הרבה מאוד שנים. החזון האישי שלי הוא לעזור לאנשים לחיות ברווחה כלכלית. אני עובדת עם מאות בעלי עסקים עצמאיים, חברות סטארט-אפ, חברות קטנות, עוסקים מורשים, עוסקים פטורים, ואני חוקרת את הכסף, לראות איך אנשים יכולים לעשות כסף. במהלך השנים התחברתי לנושא התודעה, ושמתי לב שאנשים עם תודעה גבוהה יודעים לזמן לעצמם כסף ולהביא כסף לחייהם, ואני עושה את זה גם בחיים שלי. ולמדתי שאם אנחנו מתנהלים עם כסף, כמו שאנחנו מתנהלים עם אנרגיה, אנחנו מצליחים להביא לחיינו כסף בצורה פשוטה וקלילה. זה נכון שזה לא קסם, אבל הרבה פעמים זה מגיע יש מאין, בהפתעה, באיזושהי צורה ככה מוזרה או קסומה, ואני מלמדת אנשים לעשות את זה גם בעצמם. בנוסף, אני מאוד רואה שליחות ללמד בעלי עסקים לנהל את העסק שלהם, ויש לי קורס שבו אני מלמדת איך לנהל תזרים מזומנים, גבייה, תקציב, תמחיר, כל הדברים שאנשים לא אוהבים לעשות. ואני מלמדת את זה גם בהקשר הרוחני והרגשי, כי אני חושבת שברגע שאנחנו מוכנים רגשית להתמודד עם הנושא הזה שנקרא כסף, אז הכל הולך לנו הרבה יותר בקלות. ושמתי לב לעובדה שאנשים שנמנעים ממספרים ונמנעים מכסף, הכל הולך להם הרבה יותר קשה והרבה יותר מאתגר. אז אני לא אוהבת את המילה קשה, ולכן אני מלמדת אנשים איך הם יכולים לעשות קסם בחיים שלהם, ולחבר בין הנושא התודעתי לנושא הגשמי, ולהצליח בצורה הזאת להביא לחייהם הרבה מאוד רווחה כלכלית. זה לא חייב להיות בצורה של כסף בפועל, זה יכול להיות גם בכל מיני הטבות והקלות ומוצרים ושירותים שהם מביאים לחייהם. וזה יכול להיות גם בכסף ממשי. אבל אני ממש יכולה לומר שזה ממש בדמי ובחזון האישי שלי, לעזור לאנשים להתקדם, לחיות בטוב ולהיות בטוב. אנחנו בתקופות מאתגרות בשנים האחרונות, בוודאי שהחל מה7 באוקטובר אנחנו מתמודדים עם הרבה מאוד אתגרים, והנושא הכספי הוא תמיד מושפע מהנושא הרגשי ומהנושא הכללי שקורה לנו בסביבתנו. אז כאחת שגדלה בקיבוץ, ואמרו לה בגיל מאוד צעיר שההורים שלה עשירים, מה שמנע ממני לדבר על כסף, לחשוב כסף ולעשות כסף, עשיתי שינוי בגיל 37 בערך, והבנתי שאפשר להתייחס אחרת לכסף ואפשר לראות אחרת כסף. והיום אני ממנפת את זה ומשתמשת בזה, ואני מדברת עם אנשים ומלמדת אותם איך הם יכולים לעשות את זה לתועלתם האישית. כי בסוף בסוף המטרה שלנו זה לעשות טוב כאן בעולם, להביא אנשים למצב שהם חיים בטוב, שהם מתפרנסים בטוב, שהם מלמדים את הילדים שלהם איך להתנהל עם כסף, ושהם מתנהלים עם הנושא הזה שנקרא כסף בצורה נכונה וטובה. ואני יכולה לומר שאני במצב מסוים מחברת בין אנשים שהם בתודעה מאוד מאוד גבוהה, תקראו להם רוחניקים, שהרבה פעמים הם לא מחוברים לצד הכספי, אז אני מחברת אותם לצד הגשמי והחומרי, ולעומת זאת, אנשים שהם רק ברמה החומרית והכספית ומאוד מאוד רציונליים ומאוד מאוד מחשבתיים, ללמד אותם שיש גם את עולם התודעה, ואפשר לחבר ביניהם, ובאמצעות של החיבור, להביא לעולם טוב יותר גם עבורם, גם לחבר את האנשים המאוד מאוד מטריאליים לעולם הרוח, ולהראות להם שבעולם הרוח הם יכולים לעשות טוב ולקבל עוד מימדים טובים לחייהם, שיתרמו להם ויעזרו להם גם בנושא הכספי, להביא לחייהם עוד כסף ועוד רווחה כלכלית. אז אני מזמינה אתכם להצטרף אליי ולשמוע את ההרצאה שלי בנושא של חיבור בין תודעה וכסף, ולראות איך אפשר למנף את הדברים ולהביא לחיינו הרבה מאוד רווחה כלכלית. אז מזמינה אתכם להצטרף אליי להרצאה שלי.